שמחבר פה את האנשים זה לא העיר, פשוט יש, זה מאוד חזק התחושה הזו שהייתה קהילה, והקהילה הזו עברה טראומה ממש קשה, ועכשיו היא מנסה פשוט לאסוף מחדש ולהבין שוב את התחושה הקהילתית הזו, זה ממש מרגש. אבי נולד ב-1906 ונפטר ב-2004. חייתי 98, בשיבה טובה, צלול. בילדותי לא דיברו בבית על השואה. לאבי הייתה אישה, אני בורס לרון דרום, אני לא יודעת, שגם נספתה בשואה, ואחרי המלחמה הוא התחתן עם אמי, ולאמי היה בן שבעלה גם נספה בשואה. אני עד גיל 14, לא ידעתי ש... הוא רק מצד מי, וזה גרם לי להתרגשות לדיבור בבית על הנושא הזה. א', היו סודות, ואחרי שנודע לי גם לא דיבור. אני חושבת שרק כשהפכתי לאימא, כשנולד בני הראשון, ואבא היה אצלי, הוא התחיל לספר לי שהייתה לו אישה, וכנראה שהייתה בהיריון. וגייסו אותו לצבא הרוסי, גייסו אותו, הוא סיפר לי שאספו את, אמרו לכל הגברים מגיל מסוים להתאסף בחצר בית הספר, והוא נלקח למחנה עבודה בסיביר, והוא סיפר לי שאשתו הלכה אחריו עם מדים אזרחיים ורצה לזרוק אותו כדי שיחליף את המדים וייצא מהשורה. ואיימו עליה שהיא ממשיכה ללכת להוריד בה, והיא חזרה והיא נספתה. לאבי היו שני אחים, שתי אחיות, נשואים, עם ילדים, לא נשאר זכר. הייתי בדרוהוביץ' ב-2005, וזה יצא בדיוק ביום הזיכרון לאבא שלי, ביום השנה למותו. מאוד כאב לי שהוא לא נמצא איתי. אבל בן דודי אמר לי, תדעי לך שהוא יודע שאת כאן. שמי ורדה גיבולי, אני מבית רינגלר מבורסלב, ומבית סאום או מילדנר או מילדאוור מסטרי. כל מה שקשור למשפחתה של אימא, אז ממש רק לאחרונה, למרות שכולנו יודעים שאימא היא באה מבית צום, פתאום התברר לי ששם המשפחה בנישואים שלה דודות ללאה הוא בכלל לא צום, אלא מילדנר. אנחנו עלינו ארצה ב-57. סיפור קורות חיים של אבא מתועד לחלוטין, עדיין לא העליתי אותו לאתר, אני מתכוונת לעשות את זה בעזרת הנכדים שלי, כי אני חושבת שזה חשוב שהם יעשו את זה ולא אני. הסיפורים בבית היו קשים, קשים מאוד. אבא הפך לאגרן, ואת זה אני מדברת אל הדור השני, אגרן, חששן, מחביא, ולמרות שבאמת מצבנו הכלכלי היה יותר מטוב באותה התקופה, אני זוכרת תמיד מריבות בין אבא ואימא, שהוא לא נותן לה כסף. הטירוף שלט בהכל, הפחד שלט בהכל. הטראומות היומיומיות שאני ואחי חווינו, הן נושא לסרט. ההתכה באח שלי, אתה מתנהג יותר הגרוע מחייל גסטאפו, הייתה כמעט יומיומית. אני חושבת שצריך להיוודע לאותו פן שכאילו לא דיברו עליו, אבל זה יצא החוצה. 13 שנה לאחר מותה של אמי, יש לי לק לציפורניים בכיס הצדדי של האוטו שלי. כי אם אני הייתי מעיזה להופיע, אני אמנית, הידיים שלי תמיד מלוכלכות, אם אני הייתי מעיזה להופיע בבית של אמא עם מין יד כזו, הייתה אומרת, אוי, ורדצ'קו. עליי אף פעם לא אמרו, פפלוך די יהודה. אני נולדתי ממש בשחרור בורסלב, ברביעי לחמישי 45. אבי היה בצבא, ואני הייתה יחד איתו, והיא באה ללדת אותי בבורסלב. על המשפחה אני לא יודעת, אני יודעת שאימי ממשפחת שטיירמן.
למדו, אבא או למד הנדסה ברחובת שובו, אמא למדה בבוריסווה, ממש לא יודעת הרבה דברים עליהם, לצערי. ב-46 עברנו לברוצווה, ב-57 עלינו ארצה. ובעזרת משפחת טלפן עזרו לנו מאוד מאוד. הנה משפחת אבן פלפו. אני יודעת, זה עבד. בעזרת אבא שלו ואיבא שלו. שמי זאב הנפל. אני יליד הארץ, ואפשר להגיד לשמחתי, חלק מהמשפחה עבר את השואה אבל נשאר שם, וחלק שלא עבר את השואה זה הצד של האבא. אבא, אריה הנפל, אבא ואמא היו ילידי 1911, שניהם. אבא יליד אפריל 1911, אמא ילידת נובמבר 1911. איפה הם נולדו? בוריסלב. חיים חזקים מהכל, ולדבר אפשר, אבל מה שקובע זה המעשים. אז ההורים שלי היו חניכי השומר הצעיר, שם הם הכירו. אבא התייתם מגיל 12 וחצי, הסבא שלי, שאני קרוי על שמו, אריה, אומרים, הסיפורים אומרים שהוא נפטר מסיבוך בניתוח אפנדיצית, הוא היה בן 39, ואבא היה בן 12 וחצי, ומכיוון שהוא היה בן, הייתה לו רק אחות, צריך היה להגיד קדיש, אז הוא היה בן 12 וחצי, אפילו עוד לא בר מצווה, הלכו איתו, הסיפורים אומרים שהלכו איתו לרב, הוא היה גדול, רחב, בילפו את הרב, אמרו זה כבר בר מצווה, הוא קיבל אישור ואמר קדיש. אבל אז הוא יצא גם לפרנסת הבית. הוא יצא ללמוד מסגרות עם אידיאולוגיה, לעלות לארץ ולהקים תעשייה. לבנות מדינה. במסגרת המאפיה הבוריסלבית הייתה משפחת ולדמן שבמקימי חברת חשמל, והייתה היכרות מקודם. אז אבא התחיל לעבוד כמסגר רתח בחברת חשמל ברידינג בתל אביב, עוד עם פנחס רוטנברג וכל מה שהיה באותם זמנים. כשאני כבר יצאתי לאוויר העולם, אבא ניגש להנהלה שמה ואמר שהוא מבקש תוספת משכורת, איזה חצי מיל או חצי גרוש או משהו כזה. אמרו לו אי אפשר. אז הוא עזב את העבודה ועבר לעבוד בבית חרושת יצהר בנחלת יצחק. קיבל את התוספת הקטנה שהוא ביקש. הוא היה בעל מקצוע שאין הרבה כמוהו. וככה התקדם. כשהגיע המצב ביצהר עם בקשה לתוספת של עוד חצי גרוש, אמרו לו אי אפשר. ואז ב-36 הוא פרש משכירויות והקים עם שותף מסגריה קטנה ברחוב שפירה ברמת גן, באזור שמי שזוכר בכלל היה בזמנו בית חרוש לאלומיניום של משפחת הילמן בשם פללום. פללום זה ראשי תיבות של פלסטיין אלומיניום. והם עבדו הרבה עבור הצבא הבריטי, בתור מה שקורה ביום בעולם בכלל, שנייטיבס עובדים עבור השליטים. ב-47 נפרדו מהשותפות, שנה לפני המדינה, ואבא נהיה עצמאי לחלוטין, ועבר מהעבר האחר של הכביש, בשכירות של איזה שטח מצומצם של 200-300 מטר, וגם הוא התחיל לעבוד עבור השלטונות הבריטיים, וחלקם, זה התחיל עוד קודם, מה שנקרא עבור המאמץ המלחמתי, אבל הם עבדו על כל מיני דברים, חלק מהזמנות של הבריטים וחלק מהזמנות מקומיות. באותם שנים של אחרי 45, כשהתחילו להגיע, אנחנו בתור ילדים, אולי לא יפה להגיד, אבל קראנו להם פליטים, כשהגיעו, התחילו להגיע ניצולי השואה,
שם יותר מכובד. לא כבוד גדול להיות בשואה, אבל בכל אופן זאת עובדה. אז הבית שלנו, שעד היום קיים כפי שהוא בגבעתיים, היה מעברה. כמו שאמרו קודם, לא רק לפלדינגר, אני לא זוכר את כל השמות, הייתי בן 11, 12, 13, כי הבר מצווה שלי נחוג ממש בערב הקמת המדינה. אנחנו כילדים היינו שלושה, הבית היה שני חדרים, סלון ולהורים חדר שינה, ואנחנו שלושה בחדר אחד, ומרפסת כמו שבנו אז. כשהגיעו העולים החדשים, שמחנו מאוד לישון על המרפסת, על מזרונים, על הרצפה, ואת החדר שלנו מדי פעם נתנו לאנשים שהגיעו עד שהם הסתדרו. ואבא כבר התחיל להיות, כמובן לא עשיר גדול, אבל יותר עמיד וככה, ועזר למי שרק אפשר מהקהילה, גם במתן בסתר וגם במגורים וגם במציאת עבודה ופרנסה. אלה היו הזמנים, וזה היה החינוך גם שלנו בבית וגם של הקהילה. אפשר לחיות בגרמניה, אפשר לחיות בפולניה, אפשר לחיות באמריקה, אבל להרגיש שהשורשים הם פה, אני חושב שאין לזה תחליף. שהעבירו לנו וקיבלנו את זה מהבית, לא יעזור כלום. החיסכון הזה, הלדאוג שלא יהיה. ואבא גם היה מספר סיפורים על השואה. יש כאלה ש... אני שמתי לב שזה שתי קצוות. או שיש כאלה שבורחים, או שיש כאלה שחווים וחייבים לדבר. אז אבא היה מהסוג הזה שהיה חייב לדבר. אני לא תמיד רציתי לשמוע, אבל שמעתי. אני בת למשפחת שווייצר. הוריי שני מדרוכוביץ', אמי עברה את השואה בצורה כמו רוב ההתחבא וסבלה מאוד, והיא ניצלה בזכות בעצם הגיס שלה, אחותה מבוגרת ממנה בשלוש שנים, היא נישאה לפולני מבורסלב שהציל את חייה ואת חיי משפחתה כמובן. דרך אגב, כשהאחות של אימא שלי התחילה לצאת עם פולני,
המשפחה שלה ישבה שבעה. הם כל כך לא היו מוכנים לקבל את הפולני הזה, ובעצם הוא היה גואל של המשפחה. עד הימים יש לו כמובן הוא חסיד אומות העולם, יש עץ על שמו, ואבא שלי גויס לצבא הרוסי. לאחר המלחמה, אמא שלי עברה כמובן את כל הזוועות, הדוד הרביא אותה בעליית הגג, כמה פעמים עמדה מול הקיר וסיפרה סיפורי זוועה, אמא שלי בדרך כלל לא דיברה ולא סיפרה, הייתה מאוד מאוד סגורה. ובמתח היא גידלה אותי ואת אחי, ואחרי שאנחנו עזבנו את הבית התמוטטה, כבר חיים, לא היו חיים. אבא לעומת זה דיבר וסיפר כל הזמן. כל הזמן דיבר וסיפר, ויש לי פה באמת אלבום, כמו שהראיתי בהתחלה, של המון דמויות לא מוכרות, אנשים שהם היו מדרוכוביץ', שאני אפילו לא יודעת מי הם, פשוט אספתי את זה מבית הוריי, הייתי מאוד רוצה לדעת מי הם ומה הם. אחרי המלחמה הוריי ניסו בדרוכוביץ', הם עלו, נסו לגרמניה בדרכם לישראל, היו עקורים בבמברג, שם אני נולדתי. בשלב מסוים, הדוד, זה שהציל את אימא, חלה בסרטן בפולין, ומאחר שלהוריי היה איזשהו סכום כסף, הם חזרו בחזרה לפולין כדי להציל את הדוד, את הבעל של אחות של אימא, ואז נסגרו הגבולות, והם כמובן נשארו עד 57. בפולין, ורק ב-57 הם עלו ארצה. הרבה שנים התחקתי את הנושא הזה, ולמעשה זה המפגש הראשון שאני מגיע לכאן, ופוגש ושומע קצת סיפורים. לפחות שאני מתבגר, אני מתחיל לחשוב ולחפש את המקורות שלי. ישבתי עם אבא לכתוב לילדים למעשה את השורשים. באמת התחברנו למשפחת שטרנבך ומשפחת כץ, יש כל מיני סיפורים. הוא בנה לי איזה אילן של עץ, של עץ משפחה. שמחתי מאוד לשמוע סיפורים וקצת מעורר בי גם זיכרונות והסיפורים של המשפחה. נראה לי שאני אוהב קצת יותר להתעניין ולחפור, אז זה מעניין. אני אליזה, אימא שלי מברסלב, מבית שטיפל. אבא שלי מסחודניצה, מבית זלינגן קרניאלי. קורניו, יותר נכון, אשר היה פעם. אימא שלי עברה את השואה במחנות, באושוויץ, במחנה עבודה בליכטנברגן, ואבא שלי היה ברוסיה, ואני מקושרת עם רוז'ה גאיוב. אימא שלי ורוז'ה למדו יחד בגיל 12. ואנחנו, אני כבר הייתי עם רוז'ה פעמיים באוקראינה ופעם אחת בקרקוב, במחנות. ואני, היא בשבילי, האמא... אנחנו היינו יחד 70 שנה. אימא שלה ואני. אימא שלנו, ילידת 1912, נולדה בדרוכוביץ'. עשיתי איזה מחקר, אמרתי, באושוויץ יושבים ומקריאים את השמות של בני המשפחה שנספו. ואני ארשום את ה-20 שמות האלה. ישבתי ועשיתי איזו עבודת מחקר מאוד קטנה על המשפחה שלי והמשפחה של בעלי, והגעתי ליותר מ-200 שמות של אנשים שנספו, ובטח יש עוד הרבה שאני לא יודעת מי. האימא הייתה מבית קסטנבאום, קימלהיים, והם היו גם מאוד קשורים למשפחת מאיר. קסטנבאום, קימלהיים. האבא שלנו מצ'נסטוקום, שזה אזור אחר של פולין. המזל שאנחנו בחיים, כי אח של אימא שלי, שמו אברהם קסטנבאום, הוא היה מאוד פעיל בציונים הדתיים, הוא היה חלק מהקונגרס הציוני, והוא עלה לארץ עוד הרבה לפני המלחמה, ואימא שלי הייתה בשומר הצעיר, והוא שלח לה סרטיפיקט לעלות לארץ. בזכות זה אנחנו כאן, כל יתר המשפחה, 33, כל יתר המשפחה נספתה לגמרי, נשארו שם ונספו לחלוטין. אני גם פעילה בנושא של האתר של האינטרנט, ואני מאוד קוראת לכם, למי שיש אינפורמציה וחומר ותמונות ומידע למען הדורות הבאים ולמען הקשר שבינינו,
לעשות את זה. הנושא הזה של מי היו ההורים שלנו, כשאנחנו היינו שתינו לפני שנתיים שם, זה היה פשוט מסע מרתק. למרות שלא היה לנו הרבה פרטי מידע, רק מהסיפורים שהיא סיפרה לנו, אבל הרגשנו שזה משהו שהוא מאוד מעניין ומאוד סוגר איזשהו מעגל, מאוד חשוב לחיים שלנו. המסע לפני שנתיים גם היה המשך של מסע שעשינו לפני 4 שנים, שאני קוראת לו סיבוב מחנות מוות, סליחה על הביטוי, בפולין למשך 8 ימים. נפגשנו שם גם עם קבוצות של הצבא, חווינו יחד טקסים יחד איתם, כך שזה בעצם מסע די ארוך להיכנס מתוך ההוויה הזו. הפעם הראשונה הייתה מסע של מוות, הפעם השנייה שהיינו בדרוביץ' זה היה מסע של חיים. לראות את החיים שם, להבין איך האמא חיה, ומיליק הוסיף לנו המון, המון, בתוך כל המהלך הזה, בכל הבחינות. אמא שלי הייתה לארץ לפני, הרבה לפני המלחמה, היא הייתה ב-1932, ועוד שני אחים ושתי אחיות גם הגיעו לכאן. מי שנשאר שם זה היה האבא של קארוז, את הגדול שלי שכרגע יצא. אני לא יודעת הרבה על המשפחה, רק לפני משהו כמו 10 שנים התחלתי, נזכרתי להתעניין שכבר לא היה את מי לשמור. סבא שלי הוא יליד בוריסלב, יליד 1906, 1907, אני לא זוכרת. כן. אני יודעת שהייתה להם חנות בדים ברחוב הראשי, רחוב פנסקה. כן, את מכירה? כן, מכירה את החנות? רינגל? אביו היה חיית, והם למדו בגימנסיום את... 2006-2001. 621. מה המספר של התיכון? על המדים. תיכון מספר 621. אה, כן? טוב. צריך לידה שלי, 21 לשלישי. סבא שלי עלה ב-1935, הוא היה חבר בתנועת גורדוניה, ו... אני את ההיסטוריה המשפחתית בעצם במקרה, כמו שאני חושבת שאת סיפרת, הכניסה שלי לאתר של יד ושם, במקרה הקלדתי רינגל ופתאום כל הרשימה של המשפחה ביד ושם, שאני כל כך שמחה עליה, כי בעצם אח של סבא שלי שהוא ניצול אושוויץ, והוא בעצם זה שנתן את כל השמות. ודרכו אני בעצם, זאת אומרת, רק באמצעות זה אני יכולה לעשות את העץ משפחתי. זכיתי לקבל מסמכים פולניים שמעולם לא ראיתי. מסמך אחד אני תרגמתי לבד, היום זה קל לתרגם באינטרנט, וככה גיליתי שסבא שלי שירת בצבא הפולני, שאבא שלי ואחי בכלל לא ידעו את זה, כנראה שהוא בכלל לא חלק איתם את זה. הוא הביא איתו תמונות, יש לי אלבום תמונות של סבא, בעצם שהוא קיבל תמונות שנשלחו אליו מבוריסלב מהמשפחה שלו עם הקדשות מאחורה עד שנת 1939. היה לו ציורים של כל המאסטרים הגדולים של ציירים, והוא אמר לי, זאת אחותי מרים, זאת אחותי פנינה, ורק אחרי שגדלתי והסתכלתי בתמונה, פתאום זאת אומרת, הג'ינג'ית, כאילו המודל בצילום הזכירה לו את אחותו, והג'ינג'ית עם המצער המצולטל, ועכשיו אני יודעת, כן, זאת פנימנה, וזאת עם השיער השחור זאת מרים, כאילו ככה, אבל כאילו לא, חוץ מהדבר הקטן הזה של התמונות של המאסטרים, וככה הוא ראה את האחים והאחיות שלו תלויים, אז סרט תיעודי שראיתי פעם על מאורי ציגוטלי ונורא נגע לי, אף לא ידעתי שאני קשורה לזה כל כך. נורא התרגשתי מהסרט והתמונות שלו והציורים שלו, ורק 20 שנה אחרי זה הבנתי שאני ממש קשורה למקום. וכנ"ל ברונו שולץ, שמאוד התרגשתי מהספרים שלו, ולא ידעתי שיש לי קשר, אבל איכשהו הרגשתי שיש לי קשר. ממש הרגשתי, וכל כך אהבתי את הספרים.
הכפרים בלי לדעת ככה שאני משם.